שלום, אני פומפלה, ובפעם הקודמת רצחתי אתכם, והפעם החייתי אתכם לחיים. אז כל אחד בתורות, אני אלמד אתכם מי אני ומהיכן אני. לילד הכי מגניב, שלום, אני פומפלה, והגעתי מהכוכב ספודיס במערכת השמש הרחוקה פלוביס. ולשוטר, עכשיו, זה התור של השוטר, עכשיו, שלך, כן. אני בן 34,000 שנות אור. אתה תאהב את זה הכי פחות רופא. פעם אהבתי רפואה, היום לא, והפכתי לרוצח, שכיר לא. אני מהעיר פובה. שלום לכם, אני נראה רוצח? אז סליחה, אני אחליט את כולכם אם אני ארוג את זה.